חדשות ספורט, יום רביעי, 23 במרץ. היום יהיה משחק ידידות בקרואטיה, שעה 19:00. שידור ספורט 5, קרואטיה מול ישראל. כדורגל, ליגת העל, טבלת פלייאוף עליון. במקום הראשון, הפועל באר שבע, 66 נקודות. במקום השני, מכבי תל אביב, 65 נקודות. במקום השלישי, ביתר ירושלים, 54 נקודות. מקום רביעי, הפועל רעננה, 40 נקודות. מקום חמישי, בני סכנין, 39 נקודות. מקום שישי, מכבי חיפה, 38 נקודות. טבלת זו היא אחרי המחזור ה-28 בפלייאוף העליון. כדורסל, היום ברבע גמר היורופ קאפ יהיה משחק הגומלין בארץ. מכבי ראשון לציון בשעה 21:00 תארח את פרנקפורט הגרמנית, שידור ספורט 5. אם תפסיד מכבי ראשון לציון משחק זה, היא תודח מרבע הגמר היורו קאפ והיא תודח במסגרת היורופ קאפ. אם תנצח מכבי ראשון לציון, יהיה משחק גומלין ומכריע בגרמניה. סדרה זו היא סדרה הטוב משלושה משחקים, ובמשחק הקודם היא הפסידה בגרמניה מכבי ראשון לציון 57-92. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.